בסרטון טיפ הזה אני רוצה בעצם ללמד אותך את השיטה לסריגת עמודי שיבולת מחוברים. מה בעצם אנחנו מקבלים מהסריגה המיוחדת הזאת? כשאנחנו סורגים בעמודים, אם אנחנו סורגים בסיס לסלסלה, או אפילו שטיח, או בסיס לתיק, הסריגה של העמודים בהחלט עוזרת לנו להתקדם מהר ביצירת המשטח של הסריגה, אבל סריגת עמודים קונבנציונלית, גם בסריגה עם חוטים רגילים וגם בסריגה בטריקו, העמודים תמיד יש בהם את החורים האלה, את המרווחים האלה. ואם אנחנו רוצים לייצר סריגת עמודים ללא חורים, הפתרון נמצא באיך שאנחנו סורגים את העמודים. אז צריך לשים לב, כשסורגים עמודי שיבולת מחוברים, הסריגה יוצאת נמוכה יותר, צפופה יותר, ולכן צריך להתחיל את הסיבוב הראשון עם 13 עמודים ולא 12 עמודים כמו בשיטה הרגילה. אז כשאנחנו סורגים עמודים רגילים, אנחנו מלפפים חוט על המסרגה, נכנסים אל הראש של התפר הבא, של התח הבא, מושכים חוט ומלפפים וסוגרים 2 פעמיים. ואנחנו מקבלים את העמוד הזה שעומד בפני עצמו ואינו מחובר לשום מקום, וגם יכול לייצר פה חורים בבסיס של הסריגה, תלוי במתח הסריגה שלנו. כשאנחנו סורגים עמודי שיבולת מחוברים, אנחנו עושים 2 פעולות. הפעולה הראשונה היא הכנסת המסרגה אל הווי של העמוד מסיבוב קודם, וזה מה שמייצר את האפקט של השיבולת, שבעצם מצמיד, מוריד את גובה העמוד אל תוך הסיבוב הקודם, ומונע את החורים בסריגה שיכולים להיווצר באופן טבעי בסריגת עמודים רגילה. והדבר השני שקורה בעמודי שיבולת מחוברים זה החיבור שנוצר בין העמודים בצורה כזו שזה מייצר לנו משטח ממש אטום. אני פותחת עכשיו, אני ממש מושכת חזק כדי לייצר רווח בין העמודים. אבל אם אני לא עושה את זה, ואני רק מזיזה את הסריגה, כאן אני מזיזה את הסריגה ובאופן טבעי אני רואה את המרווחים. כאן זה לא קורה, מאחר והסריגה הרבה יותר אטומה וצפופה. אז בואו נראה איך סורגים עמוד שיבולת מחובר. כדי להתחיל את הסיבוב, בסוף הסיבוב תראי בעצם איך הגעתי למצב שבו הלולאה שעל המסרגה נמצאת מאחורי הראש של העמוד הראשון. אז בסוף הסיבוב אנחנו נגיע לזה, אבל כדי להתחיל את הסיבוב, אני מכניסה את המסרגה אל המשולש, אל הווי של העמוד מסיבוב קודם. ממש זה שנמצא מתחת ללולאה שנמצאת על המסרגה. אני מכניסה את המסרגה אל המרכז של הווי. אני יוצאת מאחור מתחת לפס המאוזן. יש כאן את הבליטות האחוריות האלה, מתחת לבליטה אחורית, ממש כמו בסריגת חצי עמוד שיבולת רגיל. מלפפת, סוגרת 2 ועולה עין שרשרת. אז זה בעצם העמוד הראשון שלי, שאני משלימה אותו, אני מסיימת את הסריגה שלו בסוף הסיבוב, על ידי יצירת ראש מדומה מעליו בסריגה. אני כמובן לא חותכת את החוט. אז אני עכשיו סורגת את סיבוב 6, אז החזרה שלי 4 עמודים ואז הרחבה. אז כרגע יש לי כאן את הסוג של חצי עמוד שיבולת ועין שרשרת, שהם בעצם סוג של עמוד ראשון בסיבוב. כדי לסרוג את העמוד שיבולת הבא, לפני שאני מכניסה את המסרגה אל הווי הבא, אני קודם כל רוצה לחבר את העמוד הנוכחי אל העמוד הבא. אז בסריגת עמודים רגילה אנחנו מלפפים חוט על המסרגה. כאן אנחנו לא מלפפים חוט על המסרגה, אלא אנחנו מכניסים את המסרגה אל הרגל האחורית של העמוד שהרגע סיימנו לסרוג. ומושכים לולאה. ועכשיו אני מכניסה את המסרגה אל החלק העליון של העמוד הבא, אל הווי של העמוד הבא,
אני מושכת חוט, יש לי 3 לולאות על המסרגה, אני מלפפת, סוגרת 2, מלפפת, סוגרת 2. אז עכשיו יש לי עמוד שיבולת, מאחר והוא ממש נטוע בחלק העליון של העמוד הקודם, והוא גם עמוד שיבולת מחובר, מאחר והבסיס שלו, מהמרכז שלו ומטה, הוא מחובר אל העמוד שיבולת הראשון. אז אני ממשיכה. מכניסה את המסרגה, אם אני אסובב, תוכלי לראות שאני מכניסה את המסרגה אל החוט. יש כאן 2 חוטים של הרגל, יש פה V. אני נכנסת ותופסת את החוט הימני. במקרה הזה השמאלי, זה שקרוב אליי, אני רואה אותו ממש פה מהצד מאחורה. ואני מושכת חוט ונכנסת אל מרכז חלק עליון של העמוד הבא, אל ה-V, מושכת חוט, יש לי 3 לולאות, מלפפת, סוגרת 2, מלפפת, סוגרת 2. אז יש לי 3 עמודי שיבולת מחוברים אחד לשני. אני ממשיכה לעמוד שיבולת מחובר רביעי, ועכשיו אני הולכת ליצור הרחבה. אני סורגת את העמוד שיבולת הבא אל ה-V של העמוד הבא מסיבוב קודם, וכדי לסרוג שוב באותו המקום, אני שוב מרימה חוט מהחוט האחורי של העמוד שהרגע סיימתי לסרוג, ועכשיו אני מכניסה את המסרגה באותו ה-V, בעצם סורגת פעמיים באותו המקום. ויצרתי הרחבה. אז ככה אנחנו סורגים עמוד שיבולת מחובר. זה פתרון לכל מי שיש לה סריגה מחוררת ולא אחידה ורוצה לייצר מראה אטום, וגם אם הסריגה שלך אטומה ואחידה ואסתטית, סגנון הסריגה הזה, הדוגמה הזאת, התח הזה, יאפשר לך לייצר משטחים אטומים, וזה נותן גם מרקם טיפונת שונה, יותר מלא, והחלק האחורי גם כן יפהפה, וזה ההבדל שנוצר. כאן אני ממש מקבלת מראה מלא ואטום וקשיח, משהו שאנחנו מאוד רוצות בתיקים וסלסלות ושטיחים, וכאן הסריגה היא מאוד רכה ומחוררת. אז אני אמשיך לסרוג את כל הסיבוב ואני אראה לך איך לסיים. אני בסוף הסיבוב מייצרת את ההרחבה האחרונה. ועכשיו, כדי להתחבר אל תחילת הסיבוב וליצור מין ראש מדומה מעל החצי עמוד הראשון, שהוא בעצם חצי עמוד שיבולת ולא עמוד שיבולת, אני מרימה לולאה, מניחה את החוט בגב העבודה כדי שלא יפריע לי, מדלגת מעל החצי עמוד של תחילת הסיבוב, מכניסה את המסרגה מאחורה קדימה אל תוך הראש של העמוד הראשון, מניחה את הלולאה על המסרגה ומושכת אותה אחורה. ועכשיו אני יכולה להתחיל סריגה של סיבוב נוסף עם חצי עמוד שיבולת ועין שרשרת אחת, ולהמשיך הלאה אל הסיבוב הבא. אז אני מקווה שהפתרון שיצרתי עבורך יעזור לך לסרוג משטחים אטומים. אני גם אראה איך זה נראה בצד שמאל. גם הצד השני נראה ממש מעולה ונקי ואסתטי, כך שזה לא משנה אם את רוצה להציג בצד היפה את החלק האחורי של הדוגמה הזאת או את החלק הקדמי של הדוגמה הזאת. שני הצדדים נראים מדהים, והעבודה מאוד מאוד אטומה, כך שאם את סורגת מאוד מאוד משוחרר, זה פתרון מדהים עבורך. אגב, גם מי שסורגת צפוף, אפילו יותר נכון להגיד שמי שסורגת צפוף יש לה הרבה יותר חורים, והסריגת חצי עמוד שיבולת אמור בעצם לתת את הפתרון
על ידי זה שזה מייצר סריגה מאוד מאוד אטומה. אבל אם את מרגישה שסריגה של חצאי עמודים בתח שיבולת לוקח לך נצח ולא נעים לך על הידיים, אז תנסי את עמודי שיבולת המחוברים ותקבלי תוצאה אטומה, מרשימה וכיפית לסריגה. סריגה מהנה.